גל לוי בא לעבוד, פתק אחד יכול לשנות עשייה למען שורדי השואה. הכל התחיל לפני כ4.5 שנים. קיבלתי מספר טלפון מהבני נוער פה באפולה. חלקם היו חברים של אחי, הכירו אותי דרך אח שלי הקטן, שגם היום הוא קצין ומסב גאווה גדולה כל כך למשפחה. לאחר שהם התקשרו אליי, לא הבנתי על מה המהומה. הם התחילו להתלונן בפניי שמשטרת האכיפה מתחילה לחלק להם דוחות. משהו פה לא הגיוני לי. לכן הם אמרו לי, בוא תצטרף אלינו יום שישי אחד, ואתה תראה בעצמך. הצטרפתי אליהם, ומיד אחרי 5 דקות שהתאספו קרוב ל30-40 ילדים, הגיעה ישר המשטרה. נלחמתי עבור הילדים, נלחמתי עבור בני הנוער שלא יקבלו דוחות, והפלא ופלא, מאז הם לא קיבלו דוחות. התחלתי ללכת לישיבות מועצה, התחלתי לשאול שאלות קשות. אני פעיל חברתי בעיר עפולה למען הבני נוער. גם כשגל לוי התחיל לבקר את העירייה, הוא הושתק. באתי והוכחתי שאין עשייה כלפי הצעירים, ואין להם מקומות להיות בהם. היה ישיבת מועצה אחת שנכנסתי, צילמתי את הישיבת מועצה. ברגע שהתחלתי לצלם, ישר הביא את השוטרי האכיפה והעיפו אותי החוצה. לא להיכנס, לא להיכנס. מה? גל, לא להיכנס. למה? כי לא להיכנס. לא, מה זה? גל, לא להיכנס. לא רוצה, הופה. למה? בואנה, מה זה הדבר הזה? הנה הרשימה של האנשים. למי כן נותנים, למי לא נותנים. במהלך 3.5 שנים האחרונות יצא לנו אין ספור התנדבויות למען ניצולי שואה, מבוגרים עריריים, ילדים בבית חולים העמק. היינו הולכים משמחים אותם, הבני נוער שלי כמובן. היינו הולכים ביחד, משמחים את הילדים גם בחגים. היינו משמחים את הניצולי שואה, את המבוגרים בחגים, בימי שישי, מתי שאפשר. כל מי שהיה זקוק לטלפון, לעזרה מסוימת, הבני נוער שלי עשו את זה. לגל, הבן הכי יקר לי, מאחל לך בעזרת השם, כמו שהיה הערב הזה, אז יהיה לך מנוף לחיים, בעזרת השם. תגשים את כל השאיפות שלך, שתמשיך להיות כמו שאתה. אני אוהב אותך, אני גאה בך, ובעזרת השם, השמיים הם הגבול בשבילך. זה מה שאני מאחל לך. בבחירות הקרובות אנחנו שמים חד בקלפי, כי חייבים מנהיגות צעירה במועצה.